מה זה? אני רוצה את דניאל עם המים, בבקשה. לא, תקשיבי. יש משהו יותר... רגע, אני נכנסת לדמות. אני נכנסת לדמותי של אלינור. לדמותה? מה זה לדמותי? אתמול! זה נורא. אנחנו לדבר הזה, זה היה שם כאילו חתיכי. זה ככה. אבל... אף אחד לא התחיל איתי כאילו. בסדר. כמו יפת. ואני איזה לי כזה מפריע. רגע, אני מדברת. השחקנית. סליחה, מי נחרה עכשיו? יש לנו רק חזירה אחת בכיתה. אוי, נחרתי לצחוק עם חירה. זאת ורד. ועכשיו מירה כהנת ככה. זאת ורד עם היד ככה, נו. אני לא צוחקת ככה. לא, הנה. ככה, כי אלינור עשתה ככה. את תמיד עם היד ככה. לא, זה לא אני. מה? אני, אוף, קשה. זה זיבי. כן? אני לא צוחקת. את ככה, לא, אבל את עם היד. יש לך תנוחה עם היד כזאת. ככה.